דודי רומנו במרכז המגרש. יצאנו לדרך, מתחילים. מיילס לעוד זריקה מחוץ לקשת, אז בולון כבר לקחה 4 זריקות משם, 2 בפנים. מה שקצת דפק במרכאות או לא במרכאות הסגולים במשחק ההוא היו האחוזים מקו העונשין, 11-19, מה שלא כל כך אופייני לפולוניה. מועטים ומזיזים את הכדור וכולם נוגעים. שתי הקבוצות האלה עד עכשיו מראות סיסטם מובהק. תראה את קצב המשחק של נס ציונה כשמצליח ולא, ותראה את הסגנון של חולון בהתקפה מסוימת. אימברג אומר, סתכל על השעון, יש 8 לסיום הרבע. אנגולה, יורו, סטפ אנגולה, איזה מהלך נהדר, והוא משלים, ריצת 15-0. שלא צולח. חולון יודעת שבסוף זה ייכנס, יש לה מספיק ביטחון עצמי. זה נכון. כדור טוב, פנימה, וגיינסי אומר, מי זה, אריס? לא רואה אותו בכובע שלי. אתה יודע למה. זה הזוי. אין כאלה דברים. למה, תסביר? לא רואה מספיק את חולוני המשחק את השם. איזיה מיילס עם 13 נקודות ו3 ריבאונדים, אבל גם 3 עבירות. עשו על הספסל. וואו, בריין, אנגול. בורדיון. פנימי אומר, תן לי, מקבל. 7 לזרוק בהתקפה. פנימי, מהלוגו! גיא, פנימי! 3 החטאות, 1 ארבול, מה זה חשוב? אה, אבל המשחק הזה נפתח מחדש, יש זריקה כזאת. תראה, קורא לפיק אנד רול את סיסטינה. זה מה שחשוב. בורדיון. מול קררה. תחת לסל, משאיר יופי לג'ונסון, סופק גם את הפאול ומניח, ג'ונסון הוא בחור חזק. אפשר לבורדיון להגיע לטבעת כדי למצוא את ג'ונסון שחותר. בוא, שלא ממש מפתיע בו אף אחד. מילר, חותך בין שניים, מגיע כל הדרך! אמרנו חזק, אמרנו, זריף ברגליים, אמרנו, נטרן גם. ראינו את כל שלושת האלמנטים עכשיו. שניות אחרונות אחרי שתי זריקות מוצלחות של מגיעים מקו העונשין, אנגולה במאה 6, 5, אנגולה 4, אנגולה פתאום יכול לעצור ולזרוק, מעדיף לחדור, אנגולה כל הדרך! סבתא 2, דטס בעצבים גבוהים, נס ציונה על הסוס. ג'ונסון מגיע לפיק אנד רול, אריס עובר שם בין 2, בין 3, מסתבך כמעט מאבד, מגיעים, נותן את זה למייל, צריך להרים זריקה לסוף שעון, דורק בזמן ומדויק! נשמע, הוא הגיע היום. ושוב שוויון, 3 דקות בתוך הרבע השלישי, והנה אנגולה. מי שרואה את המשחקים של נס ציונה יודע שאנגולה אוהב את השלשות האלה מהם. עכשיו כתוב עליו 4, עכשיו צריך לאתר, 3 שניות, 2 שניות, איפה הזריקה אצל מייל תחת הסעד, טוב! אייב את הספסר של חולון. בינתיים אנגולה, אנגולה, שם את הקבוצה שלו בפלוס 7, כאילו לא היה קאמבק מעולם. נכניס כדור לטל דן, טאץ' פס! ותראו את הסיומת! טל דן יודע שצריך להצמד לפנימי במאני טיים. אריס אבל לוקח אותו לסל ונשם שם נקי! בדיוק. מיינסי, קצר, ריבאונד, אנגולה אחרי הדיפלקשן של טל דן, וחוזר למיינסי מתחת לסל. וזה טוב, זה טוב. אוטו במדויק, עדיף ממרחק. בורדיון. משחרר, מקבל את המסירה הזאת מברנד ויין וצולב שלשה שלישית ברבע הזה. אנחנו רוצים לראות את ההוא ואת הזה, בעיקר ראינו בלגן. קררה, מניח עוד 2. בלגן בסגול לא מעניין, הוא סמן וי. עוד שלשה עכשיו נכנסת לחולון. אבל המשחק הזה הסתיים בניצחון של החבר'ה בלבן. אנגולה נותן את זה למילר שכבר לא יזרוק. זהו זה. עירוני נס ציונה, מנצחת, 84-76.